אהלן, שלום לכולם. אז הבנתי שהיה חלק בסוף התרגול שהיה קצת לא ברור. זה די הגיוני, זה תרגול מאוד ארוך, מאוד קשה. אני חושב באופן אישי, שתרגול גאוס הוא התרגול הכי קשה בסמסטר. אז בואו ננסה לפתור את זה. אז אני אזכיר לכם מה אני מסביר. ראי, התעסקנו ב... הנה זה בצוללת שלנו, נכון? ודיברנו על הפריסקופ. אז אם זו הצוללת, נכון? אז אנחנו מתמקדים בחלק הזה. אנחנו שואלים... שאלנו כל מיני שאלות על השדה פה, נכון? מה קורה כאן, בחלק הזה שלנו? אז אני מוציא את זה החוצה. אז יש לנו פה איזשהו פריסקופ, נכון? מלמעלה הוא נראה ככה, פריסקופ. יש פה גליל, נכון? גליל חלול, החלק הזה מלא במטען חיובי, נכון? וככה הגליל הזה נראה מהצד, אוקיי? הוא איזשהו משהו כזה. גליל פריסקופ מאוד מאוד ארוך, אין סופי בכיוון Z, אוקיי? כאן Z יוצא החוצה, בסדר? ושאלנו, רון, מה השדה שיש כאן, בחלק הזה, אוקיי? בחלק הירוק, בוא נעשה זה פה, E-in, שווה סימן שאלה, אוקיי? אז אני אמרתי, אוקיי, בוא נעשה עוד פעם גליל, הנה, אני עושה אותו בסגול, איזשהו גליל, נכון? ברדיוס רדיוס R. נכון? איזשהו רדיוס r, ובאיזשהו גובה h, זה לא באמת משנה, הנה בואו נצייר אותו פה, איזשהו עיגול, נכון? הנה הוא ברדיוס r, והוא בגובה h, אנחנו לא רואים את זה, זה יוצא מהמישור, כן? ונעשה עליו גאוס. אז מה גאוס אומר? גאוס אומר, מה המטען Q in a, חלקי ε0, מה המטען בפנים? זה בהכרח שווה למעלה גאומטריה, לשטף, לשטף של e. נכון? זה מה שזה אומר. אז אמרתי, בדרך כלל כל התרגול התחלנו מצד ימין. אז פה אמרתי, בואו דווקא נתחיל בצד שמאל, ונראה מה זה אומר. אז אם אני מסתכל על הדבר הזה, איפה המטען? המטען הוא פה, נכון? הוא לאורך הצינור הזה. הוא לא בכלום הזה שבאמצע, נכון? אז יכולתי להגיד שהדבר הזה, תכלס, הוא 0 שווה 0. עכשיו, ואז שאלתי אתכם בתרגול באופן מתקיל, רגע, האם השדה 0? השדה לא בערך רק אפס, כי כדי להגיע לשדה יש פה קפיצה מאוד גדולה. צריך להבין מי זה השטף, ובתוך השטף רק קיים השדה. מה ההגדרה של שטף? זה לא גאוס, זה גאוס, כן? Okay? מה זה שטף? שטף זה שאני הולך על איזשהו אינטגרל על הוקטור E, דוט הוקטור DA. זה השטף. אז אני יודע שהשטף שלי... שטף הוא כן שווה 0, עם זה אין בעיה. האם השדה שווה 0? אולי, יש פה עוד עבודה, צריך להבין מי זה השטף. אז עכשיו השאלה השתנתה. השאלה עברה להיות שאלה של, אם השטף שווה 0, מה אני יכול להגיד על השדה, אוקיי? אז בואו ננסה לעשות את זה, אני עובר ללוח הזה, אוקיי? אז בואו ננסה להבין מה השטף שלי, אוקיי? אני מצייר מחדש את העיגול הזה מלמעלה, אז הנה יש פה את העיגול, אוקיי? אז הנה כאן, ופה אני יודע שכל החלק הזה מלא, נכון? והוא מלא בפלוסים, הוא חיובי. בואו ננסה להבין איך נראית הצורה. אז בחרנו צורה שהיא גליל כזה. אז הנה הגליל מלמעלה, נכון? הנה הגליל, וכאן יש לו DAים, נכון? הנה, זה ה-DAים שלו, יש גם DAים על המכסים, נכון? אז אם אני לוקח איזושהי נקודה, למשל את הנקודה הזאת, אוקיי? אני יכול להגיד שפה יש נקודה כלשהי, היא מפעילה איזשהו שדה קטן, נכון, לפה, כי היא מאוד רחוקה. אבל לכל נקודה כזאת קיימת נקודת מראה, נכון, שתפעיל שדה לכאן. אז מה אני יכול להגיד? שהצדדים מתבטלים, וזה נסכם לפה, אופה ואופה. אז כאן יהיה השדה שלי. אבל שימו לב למשהו מעניין. כאן... אני יכול להגיד שמולו יש בדיוק את אותו סיפור לכאן, נכון? והפעם זה יהיה חצים גדולים יותר. למה חצים גדולים יותר? כי אני יותר קרוב למטענים שפה מאשר למטענים שפה. ואז מה אני אקבל? אני אקבל סכימה דווקא לפה, שתנצח את זה. עכשיו, הדבר הזה נכון לכל תטא. הבעיה הזאת סימטרית. אז בפועל אני מבין שאם יש לי את הגליל שלי, נכון? וכאן יש איזשהו DA. שמרכיב את הגליל, נכון? הנה da שיוצא החוצה. אז מה אני יודע? בוא נצא את זה יותר טוב, טוב חץ כזה ככה, יוצא החוצה. אז מה אני יודע? אני יודע שהשדה E, אוקיי? Okay, הוא יהיה תלוי במרחק, הרי זה רק ישנה המרחק הזה שבחרתי. הוא יהיה תלוי במרחק של הגליל, בקוטר שלו R, נכון? והוא יהיה בהכרח בכיוון לא הרדיאלי, מינוס הרדיאלי. אתם רואים את הרעיון הזה? למה מינוס? כי המטענים שפה, אנחנו מתעסקים רק במי שכאן על השפה, על המעטפת, אם זה הגליל, רק על המעטפת של הגליל, נכון? אז אנחנו רואים שאני יותר קרוב לאלה, והם דוחפים אותי מבחינת השדה, הכל פה חיובי. אם השלילי, כמובן שהפוך. אז אני יודע שתכלס, התרומה שלי הזאת הולכת לנצח את התרומה הקטנה הזאת, בסדר? אז השדה הולך להיות במינוס r, אוקיי? עכשיו, מה קורה עם המכסה? מה קורה עם המכסה? אם המכסה לא כל כך מעניין, כי ה-DAים שלו מצביעים למעלה. וכל השדות, לא משנה איזה DA -אי בחרתי פה, כל השדות יצביעו באותו מישור, אז יהיה ביניהם 90 מעלות, אז המכסים, כמו בשאר הסעיפים, נופלים פייפן. זה לא מעניין, אוקיי? אבל כן מעניין מה קורה על ההיקף. אז בואו נסדר את זה. הנה. אז כאן, אז מה אני אומר? אז אני אומר שהדבר הזה, למה הוא שווה? הוא שווה לשני אינטגרלים. אינטגרל אחד, על המעטפת של הגליל, נכון? שזה שני פאי r, נכון? על איזשהו גובה h, נכון? כל הדבר הזה. ואיך נראה השדה שם? אני לא יודע, אבל אני יודע שזה שדה שתלוי רק ב-r, שהוא קבוע, נכון? כי החלטתי על איזשהו גליל מסוים. r קבוע, והוא יהיה בכיוון מינוס r, אוקיי? אני רושם פה, הנה, מינוס, אה, בואו נעשה כאן, מינוס... R כובע, נכון? הוא יהיה בכיוון הזה, צריך את הגודל שלו. ועכשיו יש לי DA. DA, באיזה כיוון הוא מצביע, DA? נעשה גודל. DA הוא מצביע תמיד החוצה מהגליל, נכון? החוצה ממנו. אז כיוון R, אוקיי? אז מה הסימן ביניהם? 180 מעלות. אחד מצביע אם זה הגליל, מלמעלה, אחד מצביע כאן, זה DA. לעומת זאת, E מצביע לשם. אז הזווית ביניהם היא... 180 מעלות, אז הקוסינוס שלי הוא מה? מינוס אחד, נכון? אתם רואים את זה? זה הרעיון, מינוס אחד הקוסינוס, זה בגודל, אוקיי? עשינו פה דוט פרודקט, זה הגודל שלו. יפה. עכשיו, החלק היותר מעניין פה, אני ככה קצת הרחבתי יותר, זה, עזבו את הסימנים, ברגע שאני עושה גודל, הסימן מבחינתי לא מעניין, נכון? כי הסימן הזה נופל, זה רק גודל, וכאן נשאר המינוס אחד. אבל שימו לב שהדבר הזה קבוע, נכון? ה-ER קבוע, אני יכול לדוג אותו החוצה. אז עם מה נשארתי? נשארתי עם אינטגרל, יש לי פה ER, כפול איזשהו אינטגרל DA. אתם רואים את הדבר הזה? עכשיו, מה זה אינטגרל על DA? אוקיי? וזה דרך אגב אינטגרל רק על האלה. האינטגרל של המכסים שווה 0 ונפל. עכשיו, מה זה הדבר הזה? זה איזשהו שטח, זה השטח הזה. זה שני פאי R כפול H. עכשיו, למה כל הדבר הזה שווה? לאפס. את זה אני יכול לצמצם, אני יכול לחלק בזה, זה איזשהו קבוע חיובי. ואז מה אני נשארתי? נשארתי ש-ER שווה לאפס, נכון? זה הסיפור, זו הסיבה למה השדה כאן שווה לאפס. השטף קודם היה שווה לאפס, וזה היה נכון. מפה להגיד שהשדה שווה לאפס, רחוק, רחוק מאיתנו, צריך להתקדם עם השאלה ולראות האם זה נכון. כשהתקדמנו עם השאלה ראינו שאת ER אנחנו יכולים לדוג החוצה מהאינטגרל ואז יכולנו לחלק באינטגרל. בגלל העובדה הזאת שנובעת מהגדיאודל והכיוון, בגלל העובדה הזאת ER שווה 0. ואז זה בסדר ואז זה נכון. עכשיו עשינו גם משהו מאוד מאוד דומה בשאלה האחרונה, עם הבועה. מה עשינו בשאלה עם הבועה? בואו אני אמחק את הצוללת, אוקיי? אז היה לנו שאלה, הייתה לנו שאלה אם יטען כאן היה איזשהו מטען, Q, וכאן היה לנו איזושהי בועה, אוקיי? בועה עם איזושהי צפיפות מטען, לא יודע, נגיד איזה משהו כזה, חיובי, ושאלנו מה השדה כאן בפנים, אוקיי? אז עכשיו, אם המטען לא קיים בעולם, נכון? הוא לא נמצא אצלנו, אני כן יכול להגיד, אני יכול להשתמש בגאוס פה. מה אני יכול להגיד? אני יכול להמציא איזושהי קליפה. עכשיו אמרנו שאינטואיציה בגאוס, אם אני רואה איזושהי צורה, סביר להניח שאותה צורה תמשיך את המסלול סימטריה והיא תהיה הבחירה הנכונה. אם אני רואה גלילים, סביר להניח שגלילים יעשו את העבודה. אני רואה דברים מרובעים, כנראה תיבות יעשו את העבודה. פה אני רואה ספירה, אני הולך על ספירה. עכשיו, מה קורה כאן? כאן קורה בדיוק מה שהרגע מחקתי. נכון? זוכרים שעשיתי את הציור הזה? נכון? עשיתי כאן איזשהו עיגול. נכון? בוא נעשה את זה יותר מוצלח. עשינו פה איזשהו עיגול. נכון? כאן, אם אני חותך את הדבר הזה, עכשיו, הנה, כאן יש לי פלוסים, נכון? ואני רוצה לדעת איך מתנהג השדה לאורך הקו הזה. אז אני יודע שמכל נקודה, נגיד אני בודק את ה-DA הזה, אז מהנקודה הזאת יש לי פה איזושהי תרומה, הנה בוא נעשה איזה תרומה ממנו, ותרומה ממנו, נכון? וכאן יש לי פה איזה שתיים בצד השני במראה המקבילים, ולהם תהיה איזושהי תרומה עדינה. נכון? אני רואה את זה. אז אני רואה שפה הולך להיסכם לי הדבר הזה. ופה שוב אין מטען בפנים, אז למעשה כל הסיפור שאמרנו מקודם, הוא ממש מזכיר את מה שקורה עבור הבועה הזאת. נכון? הבעיה היא, הנה בדיוק אותו דבר, אתם רואים? אותו סיפור, פשוט הפעם, זה לא דו-מימדי, כמו שהסתכלנו מקודם, אלא זה ממש ספירה, זה נכון גם לזווית של תטא וגם לזווית של פי. בסדר? עכשיו, הקטע הוא הבאסה בשאלה הזאת, אוקיי? Okay, אתם רואים את Q, את הנוכחות שלו? הוא משפיע, אוקיי? Okay. הוא יורה לכל כיוון את השדה שלו, נכון? עכשיו, בפרט, תחשבו כאן על איזשהו DA, נכון? יש פה איזשהו DA, עם חץ לפה, ואמרנו שהשדה מכל התרומות בסוף יצא פנימה, נכון? אבל עכשיו, ה-Q הזה שלח איזשהו תרומת שדה קטנה לפה. נכון? ועכשיו התוצאה ביניהם היא תהיה איזה משהו כזה. איזה משהו בין האדום לבין הסגול. ואז אני לא יודע להגיד מי זו אלפא. אני לא יודע. לא יודע להגיד מי זו אלפא. מה הזווית בין השדה החדש שיש לבין ה-DA? אתם רואים? הנה הזווית הזאת. אני לא יודע להצביע עליה בדיוק. וכאן נתקענו בשאלה, כאן לא ידענו מה לעשות. אמרנו, זה לא עוזר לי כי זה לא המקרה. זה לא המקרה כמו שהיה מקודם. אמנם השטף אני יודע שהוא 0, אבל אני לא יודע להגיד כלום על אלפא, על הקשר בין E לבין DA, על הזווית ביניהם. ואז אמרתי לכם, חבר'ה, בואו נעשה סופרפוזיציה. סופרפוזיציה, לקחנו את התרומה של Q, ואמרנו, איך Q מתנהג בעולם? לקחנו את התרומה שהרגע דיברנו עליה, ואז כן יכולנו לדעת מה, אה, יכולנו לדעת מה קורה פה. יכולנו לדעת מה השדה, אוקיי? אז זה הרעיון, זה חידודים קטנים לתרגול מאוד ארוך ומאוד קשה. אני רוצה לחדד את המסקנות. תמיד, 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 שימו לב שכל סעיף א' שלנו היה להבין מה קורה בשאלה, אוקיי? להבין מה הסימטריה מספרת לנו, מה אנחנו יודעים על השדה. מאוד חשוב להבין שאם המטען 0, השטף 0, המטען שרק בפנים, כן? זה לא בהכרח אומר שהשדה 0, אולי יש דרך ארוכה להגיע לשם, זה לא תמיד נכון. Um, וזהו חברים, uh, שיהיה לכם בהצלחה, זה נושא לא פשוט, אבל ברגע שמתרגלים אותו, מתרגלים אליו, והוא עובד יופי. בהצלחה.